מלהתראות, כל טוב. קייס, דיווח בסגנון טילים מתימן. כן, זה לא צעד תימני, זה... זה צעד וחצי אפילו. תראי, כן. לפני כמה ימים שמענו על כך שספינה אמריקנית בים האדום הרתם, כלומר סיכלה, מתקפת טילים וכתבאמים מתימן של החוסים, אחד מהפרוקסים הכי מפותחים של האיראנים בשנים האחרונות בסנה. התימנים, כלומר החוסים, לא קיבלו אחריות, אבל היום יש סוג של קבלת אחריות, ראש ממשלת המעבר בסנה, והוא אפילו מאיים שאם המתקפה על עזה תימשך מצד ישראל, ספינות ישראליות בים האדום יותקפו לא פחות. הנה הדברים שלו, ממש לפני שעה קלה. اذا طال امد الاعتداء غزه فاستعرض السفن الصهيونيه ل ايضا المقاومه وللضرب المباشر لا لا الامريكان كانوا واضحين قالوا اننا اعترضنا صواريخ ومسيرات كانت متجهه نحو الارض المحتله واسقطوا منها الصهاينه جزء منها ولكن مجموعه منها وصلت يعني الى اهدافها הפתיע אותי שהוא מדבר בערבית ספרותית בעצם. כן, זה ברעיון, כן, זה ברעיון. לא, ציפיתי לאיזה ניב תימני. נגיד שהוא לא מהמפלגה שלהם, אבל הוא ראש ממשלת המעבר. אוקיי, ממש קצר, לא... קצר, אבל כן, זו תנועה של 30 שנה. האיראנים השתלטו עליה. הסיסמה שלה זה מוות לאמריקה, כללה על ראש היהודים, וניצחון לאסלאם. וזאת תנועה, אני רוצה להגיד דבר מאוד חשוב, היא יושבת עכשיו קרוב למיצרי באבל מנדב. אם את פותחת את המפה, עד שבסופו של דבר יש כאן את כל העניין הזה של מעברי הים, זה מאוד חשוב. אנחנו כמובן צריכים לשים לב לזה, אבל זה חלק מהעניין. בטח לשיתוף פעולה בינינו לבין הסעודים. כן, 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 ידוע. מילה, ואני רוצה לסיפור הטנק ואז להגיע לחמש. מיצרי מעניינת על איראן, כמה איראן חושבת בגדול. כשחתמנו הסכם שלום עם מרוקו, מרוקו חתמה איתנו MOU צבאי, מאוד חריג, זו המדינה הערבית היחידה שחתמה איתנו על איזשהו הסכם צבאי משמעותי. כשדיברתי עם חיים מרוקו, אמרתי, תגידו, מה הסיפור שלכם? למה דווקא אתם חותמים איתנו על הסכם צבאי? אז אמרו, תראו, האיראנים דרך חיזבאללה מפעילים את פוליסריו, את הארגון שבעצם נלחם במרוקו. הם מחמשים את אלג'יריה. ומכניסים, מנסים להכניס את השיעה לתוך מרוקו. עכשיו, אתה שואל את עצמך, מה יש לאיראנים האלה לחפש במרוקו? זה בקצה השני של העולם. מופלטה. אתה פותח את המפה, אתה רואה? מיצרי גיברלטר. גיברלטר. זאת אומרת, בסוף האיראנים רוצים שליטה גלובלית. שליטה ימית גם, על כל המיצרים. על הורמוז ועל גיברלטר. יש להם חשיבה... מה עם טיראן? מאוד מאוד, מאוד מאוד ארוכת טווח. מה עם טיראן הסעודים? טיראן הם בידי הסעודים. כן. טוב, בוא נתקדם. אני כבר לא יכולה לשמוע על כל הרעים האלה שרוצים... זה מתאסף והולך. באמת, זה משהו. אחד אחד, כל אחד בתורו. מה זה הדבר הזה? תעשיית...